שמעון ריקלין, אנחנו עוברים אליך עכשיו. כן, אתם עוברים לריקלין משוטט ברחבי הארץ. אנחנו נמצאים ליד המנורה ברחבת הכנסת. מיד מתחילים. ערב טוב לכם. רק אתמול כאן ליד מנורה דומה למנורה הזאת, המנורה הזאת אפילו יותר חשובה, בכניסה לכנסת, ראינו מפגן של ביזיון של סמל ישראלי. אנחנו רואים את הביזיון הזה שבא אחרי שאנחנו רואים מה קורה בארצות הברית, וכרגיל השמאל הישראלי, שאין לו שום דבר מעצמו, שיודע בעיקר רק לחכות, ואם אפשר להוסיף לזה גם ביזיון של דברים שחשובים לעם ישראל, במיוחד א' באב, ראש חודש אב, אישה מתרטלת ועולה על מנורה ממש סמוך לפה, נקווה שעל המנורה הזאת בכניסה לכנסת לא נראה אירוע דומה לזה. ערב טוב, ארי גלר. ערב טוב, שמעון ריקלין. מה, נראה לך שאני מגזים? לא, דווקא זה מאוד יכול לקרות. אני חושב שפשוט המפגינים בשמאל קצת יותר יצירתיים, ואחרי שהם טיפסו על מנורה אחת, לא זאת, הם לא יתאפסו על עוד מנורה. כן, צריך להגיד, המנורה ממש סמוכה לפה, היא בכיכר. פשוט שמה לא יכלנו לשדר. נכון. ועל המנורה הזאת נראה לי שאם אותה אחת הייתה עולה, היא הייתה נופלת, המנורה הזאת. לא, דווקא היה מי שחשב שרוצה להביא רעיונות חדשים למפגיני השמאל. לא, ממש לא, אני לא מבין את העניין הזה. אבי גרינצייג, יועץ אסטרטגי, אנחנו תכף נדבר איתך, המילה שלך לגבי מפגן המנורה, אתה רואה את זה? איך אתה מרגיש? כשדיברנו לפני שבוע בבלפור, אז דיברנו על זה שהם הספסוף של אנרכיסטים, חבורה של מילים. אתה אמרת הספסוף, אני חייב להגיד שהסכמתי איתך. הם קפצו. הדלקת מדורה, הם קפצו. נכון, אבל... חייב להגיד שצדקת. מה התגלה למחרת 50 עצורים ביום הראשון, עוד 30 אחר כך? אני חושב שהמשטרה נוהגת בהם ברכות. לא היינו רואים את זה לעולם, בשום הפגנה אחרת, בשום ציבור אחר. צריך לגמור תגיד, את הסיפור הזה. תגיד, שאצל החרדים זה היה נגמר מזמן, בשבירת עצמות. ברור, מה ספק בכלל. עכשיו, צריך לגמור את הסיפור הזה. זה מפריע לתושבי ירושלים גם, עזוב. אנחנו כתושבי ירושלים, אני מדבר גם חברים חילונים שגרים פה בעיר, אומרים, מי הם בכלל? הם לא מפה. מגיעה קבוצה להפריע לנו, להרוס לנו את החיים, להשתולל, להרוס חנויות, להזיק לעצמאים בירושלים, לנפץ להם שמשות ודברים. ארי, תצדיק לי את זה, שאומרים שבשם הקורונה אנחנו נסגור בתי קפה, נפגע בהכנסה של אותם בעלי עסקים שהם אמורים, הם לכאורה מתיימרים לדאוג להם, והם משתוללים במסיבות הדבקה של אלפי אנשים. אני לא מדבר כבר על ההתנהגות שם, זה עניין של טעם, אני לא יכול להגיד להם איך להתנהג. תסביר לי, למה המשטרה והממשלה כל כך סלחנים לחבורת הספסוף הזאת? תראה, יש פה שני דברים. אחד, זה קודם כל ימין חלש. אם אנחנו מסתכלים רגע שנייה אחת על האפשרויות, על קבלת ההחלטות של נתניהו, כרגע נמצאים מצד אחד, עומדים מולו מחזיקי הבריכות וחדרי הכושר והמסעדנים וכל האנשים האלה שאומרים, תן לנו קצת לנשום כדי שנוכל להתפרנס, ותן לנו לא 30%, תן לנו 40%. במקום זה, נתניהו, לפחות עד עכשיו ראינו בוועדת הקורונה שרצו ללכת באופן מוחלט. אבל יש מגזר אחד שכן נותנים לו, וזה מגזר המפגינים. אז כשאנחנו מדברים כל הזמן על זה שהימין לא שולט, הנה זה קודם כל דבר ראשון. שתיים, וזה בוא נדבר על האסטרטגיה של המפגינים ושל האנשים שמובילים את המחאה הזו. הרצון שלהם... הם צריכים להיות מרוצים לדעתך? הם מצליחים? כן, כן, כן. כן, למה תסביר? אז כי בסוף המטרה שלהם היא להביא לתפיסה, לתחושה שיש אנרכיה, שהעסק לא מתפקד, שהמדינה כולה בעוד שנייה... אתה קורא להם אנרכיסטים עכשיו בעצם. אז זה, אם הם אנרכיסטים או לא, זו כבר עוד שאלה, חלקם בוודאי כן, אבל זאת המטרה. הם רוצים שאנשים פה לא תהיה להם תקווה. וברגע שתלך התקווה, אז גם אנשים ירצו להחליף את נתניהו או כל דבר אחר. העניין הוא פה, שם המשחק הוא תקווה או דיכאון, או אם בהכפלה הזאת, וזה שם המשחק. כן, גרינצייג, אני רואה שאתה... נוסיף מילה, כן, על נושא הזה. ההישג הגדול של המפגינים לדעתי, וזה בגלל התקשורת הישראלית האהובה עלינו כל כך, אז זה שהצליחו לזהות אותם עם העצמאים, כאילו יש פה איזו קבוצה משותפת של מפגיני השמאל, חברו, עוזרים לעצמאים. משקרים את הציבור הישראלי ממש. עכשיו, זה כל כך בהפוכה, כי הם הרי מגדילים את ההדבקה ומגדילים את הקורונה ומגדילים את הנזק לעצמאים בסופו של דבר. וגם לא ראית כל כך הרבה, בוא נגיד בכנות, לא ראיתי המון עצמאים באזורים האלה. תשמעו סיפור. ולא שלטים של עצמאים ולא שום דבר שקשור לעצמאים. הבאתי לפה, הבן שלי השתחרר מהצבא לפני שבוע, וסיפרתי לו, אמרתי לו, תשמעו, ציוץ ציוץ, למה רק אשכנזים נמצאים בהפגנה? לא אמרתי אשכנזים רעים. לא אמרתי, כלום, אני אגב חצי חצי, בסדר? שאלתי. מאוזן. מאוזן. שאלתי למה אני רואה בעיקר אשכנזים, בסדר? לא כולם בעיקר. זה גרר מאומה, יותר מ-1,000 תגובות בטוויטר, ובאמת לא הבנתי מה הסיפור. ושאלתי את הבן החכם שלי, תסביר לי. הוא אמר לי, בוא תשמע מה הסיפור בעיניי. תגידו לי מה דעתכם. הוא אומר, הם כל הזמן מסתכלים מה קורה בארצות הברית, והשיח בארצות הברית הוא שיח של גזענות. נכון. ועכשיו, הם באים בטענות לכל מיני קבוצות, יש פה קטע. הם בשפה ממשטרים אותה.
ואומרים, אסור לך להגיד את זה ולהגיד את זה ולהגיד את זה. בסוף איכשהו אף קבוצה מכל אלה שהם דואגים להם, לא חרדים, לא ערבים, לא מתנחלים, אף אחד לא מגיע. ואתה בעצם אומר להם, הם קוראים לכולם גזענים, אתה בעצם אמרת שבסוף עם כל משחקי השפה, הם הגזענים האמיתיים. נכון. הם אנטיפה ישראלים. אתה יודע מה, הזכרת, דיברת על חרדים, אתמול ראינו את החרדית המדומה שהפילה את נוסבאום שם עם המועלת. אני רוצה להגיד, עצור. אני לא מבין את נוסבאום, באמת. האיש היה, היית בבריתות בחייך. אתה לא ראית פעם מועלת? תראו כאן את הצופים יקרים. היום ברשתות הסבירו כמה נוסבאום נפל בפח. אני רוצה לטעון משהו אחר. הוא לא נפל בפח. לא היה לו מושג, אתה אומר. זה לא מעניין אותו. יש פה מישהו שמשמיצה חרדים, כמו שהיה כאילו מישהו מהליכוד, שמשמיץ את הימין, והבן אדם הזה הוא פעיל של כוחו לבן אחרי זה יתברר. תגידו לי, ערב אחרי ערב הוא מראיין את האנשים הלא מקומים? אתה אומר שנוסבאום הוא מפגין בעצם. אני אומר שנוסבאום, כמו הרבה מהכתבים בתקשורת הישראלית, הם פעילים פוליטיים שמשתפים פעולה באינדוס התודעה של עם ישראל, שלא מחובר לרשתות, ומביאים לפניו מציאות מדומה. אני אגיד לך משהו. זה מה שאני אומר, כן. אני לא חושב שיש בעיה בכתב שהוא גם פעיל פוליטי, בתנאי שהוא מעדכן את זה. הוא מודיע בתחילת כל שידור, אני עובד עם כחול לבן, אני אוהב את כחול לבן, עכשיו תרוצו. אני מצביע מרץ, עכשיו דברו איתי. לא, עד כאן. אין לי שום בעיה. הכוח שלהם, מה זה הגמוניה? מה זה שליטים? הם האמת. הם האמת. אין לי שום בעיה שאמנון אברמוביץ' בתחילת כל שידור יגיד, אני הצבעתי לרשימה המשותפת, עכשיו תתייחס לזה. מישהו כתב יפה שחרדים מפגינים, כותבים החרדים מפגינים. מתנחלים. הימין, הליכוד. כשהם מפגינים... המדינה מפגינה. מדינה ומחאה. מדינה ומחאה. הם המדינה. הם המדינה. בדיוק. הם עדיין 2020 הם המדינה. כן. כן. אוקיי, תודה רבה לך. רגע, אתה מכיר את מערכת המשפט, את מערכת התקשורת. הם לא המדינה? אני רוצה להגיד שלא. אני חושב שאנחנו המדינה. הם שולטים עדיין במרכזי כוח, וצריך להגיד, ולא נתעף להגיד את זה, זה גם באשמתנו. נכון. גם החרדים, גם הליכוד, גם ימינה, גם נתניהו, כולם שנותנים להם להמשיך לעשות מסיבה על חשבוננו. אבל בואו נגמור את הקטע הזה, בואו נדבר פוליטיקה, בסדר? קורה היה אומר, הוא שיכול להיות, אני מעריך, שיש מצב שהוא מוביל אותנו לבחירות. אני לא הייתי מרחיק לבחירות. אני אגיד לכם מה אני אומר את זה. רגע, רק במשפט. בפשוטו, ההצבעה שתכף נדבר מה היה היום, לא הייתה מובילה לבחירות. אני חושב שיש אנשים שרוצים בחירות, ויכולים להשתמש בזה, ללכת עם זה. עכשיו בוא תספר לנו, אבי, מה היה היום בכנסת. אני אסביר. ולמה החרדים קפצו? קודם כל, אני רק אתחז מילה לדברים של מי רוצה בחירות. צריך להבין, זה פשוט שמי שרוצה בחירות זה לפיד ובנט. הם שני המרוויחים הגדולים אם יש כאלה בחירות. המפסידים, זה נתניהו יכול להפסיד, זה גנץ ודאי יכול להפסיד. החרדים גם לא טוב להם. לאף אחד בקואליציה זה כרגע לא טוב. עכשיו, מה שהיום בכנסת הלך חוק שאוסר טיפולי המרה. עכשיו, כל הסיפור הזה הוא הריפיקציה אחת גדולה. אם אתה יודע, איך אמר לי אחד החקים קודם, אם המועצה לשלום הילד הייתה מעלת החוק הזה, אז בסדר, זה המקום, אתה יודע, דואגים לילדים. אבל מי שמעלה את זה, זה כל מיני ארגונים שהאג'נדה שלהם זה לבוא ולהכניס לתודעה שמוסד המשפחה הישן והטוב הוא מוסד משובש. רוצים להרוס את מוסד המשפחה. בדיוק, הוא מוסד משובש, והמוסד העדכני הליברלי כביכול זה המוסד הזה. אתה יודע שאגב, מה שאתה מגדיר את עצמך זה אתה. אני אגב הפכתי להיות צפרדע גרגישית. ככה אני רוצה שתרסו אליי. יפה, מעכשיו. אז כבוד הצפרדע, אז ככה. כבוד על את היבוסית. אגב, אתה פיל כנעני. עכשיו, הסיפור בצורה הכי פשוטה הוא כזה. זה מה שהם רוצים לקדם אג'נדה כזאת ולהראות אותה. באו כחול לבן, הודיעו בדקה ה-90, הם טוענים שקצת לפני דקה ה-90, שהם הולכים לתמוך בחוק הזה בצורה אקטיבית. הליכוד גם רק קצת, יודע, שיחק זה. נתניהו לא הופיע. בוא נגיד שלשר אוחנה זה נסלח ההצבעה שלו בעד. אפשר להבין. אבל כל ההיעדרות עוד עשיריית ח"כים נהדרה, כן? כמו שהיה בהצעה של סמוטריץ' בזמנו, וכמובן החוק עבר, החרדים משפחתם זה היה פיצוץ. עכשיו, לא בגלל שהחרדים מסכים. רגע, אבי. אז ארי, בוא נשאל אותך, אתה איזה אסטרטגי, תגיד לי, החרדים לא ידעו שכחול לבן הולכים להצביע בעד? אז לא, אז אני רוצה דווקא, לקחת את השאלה דווקא לאבי. תראה, אנחנו יודעים שעד עכשיו החרדים היו בהבנות עם כחול לבן על כך שהחרדים לא מעלים, כחול לבן לא מעלה סוגיות של סטטוס קוו בנושא דת ומדינה, והחרדים שומרים על בני גנץ. מה קרה היום, אבי, ביחסי חרדים כחול לבן? קודם כל, זה לא סטטוס קוו, זה נושא יותר חמור מבחינת חרדים, זה לבוא ולהרוס משהו שהוא בסיס. לא, זה ההסכם שהיה. זה גם לתקוע את זה, זה לעשות רע. מה קרה להסכם? האמירה החרדית אומרת, הם מבינים את גנץ. הם אומרים, בסוף אנחנו מבינים שגנץ רואה את עצמו גולש בסולם המנדטים, מגיע עוד מעט למינוס, הוא חייב להתייצב על איזה מספר קרוב ל-9-10, אז הוא צריך קצת לעשות רעש, להראות שהוא תומך, לקבל קצת ליטוף בתקשורת. אז למה הם כל כך כעסו? אבל עדיין, אל תעשה את זה ככה, תפוס חוק אחר, תילחם על משהו, ריבונות עם ביבי, תראה משהו, אל תעשה עלינו את הסיבוב, אוקיי? אנחנו יצאנו, ולכן הם מודיעים שהם לא מחויבים לו יותר. ההודעה הרשמית שידעו את התורה היום, אנחנו לא מחויבים יותר לכחול לבן, לא נגן עליו, אנחנו נעלה חוקים בלי תאום איתו.
חוקים פסקת ההתגברות. זה אומר גם לא מחויבים לראש הממשלה נתניהו. הם אמרו, אנחנו כועסים גם על נתניהו. גם, אבל... הם אומרים, אנחנו מאשימים גם את נתניהו בגלל ההיעדרות, בגלל זה. ברגע שאתה מפר משמעת קואליציונית, אתה פוגע בכל הקואליציה. לא, אבל הם באים ואומרים, כחול לבן פרקה את המשמעת. אז מה שכחול לבן דרשה מאיתנו, לתאם איתה חוקי דת וכאלה, אנחנו כבר לא מחויבים. תן לדוגמה לחוק שהם עכשיו יכולים לעלות, שזה לא הפריע. הנה, אומר גפני, אני רוצה לעלות. היה בפסח, יש בלגן עם בתי חולים שלא יכולים לאסור הכנסת חמץ. אני רוצה להעביר את זה בחקיקה כעת, שבית חולים יכול לא למנוע הכנסת חמץ. פרט קטן. אופה, זה יכול לעבור? יש שם שאלות, יש כמה הצעות. יש כמה הצעות. תן לו דוגמה להצעות. פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות, יש עוד כמה הצעות שגפני שלף. אבל בוא נראה את שנייה זה. מה עד היום, הרי אנחנו הבנו שמי שהבטיח את הערובה של כחול לבן, לא רק למימוש גנץ כראש ממשלה, זה החרדים. מה קרה להבטחה, לעזרה הזאת, למימוש הזה מצד החרדים? זה נעלם היום? כן. היה אמון, היה סוג של אמון, החרדים אמרו, אנחנו מוכנים להיות העוגן שמחזק את ה... כל פעם שהציר הזה נשבר בין ביבי לגנץ, אנחנו נעזור, אנחנו נרגיע. הם אפילו יש כאלה שאומרים שהם החזיקו את נתניהו. נכון, הם החזיקו את נתניהו להקריב הרבה קורבנות בסיפור הזה של ממשלת אחדות. כולל השר דרעי. דרעי בעיקר, אבל גם גפני וגם ליצמן. ובקטע הזה הם באו ואמרו היום, תשמע, תקעת לנו סכין בגב. לא היית צריך לעשות את זה, כלומר, למה פתחתי את הדברים שלי ככה על הבחירות? כלומר, חישוק מאוד גדול, שחישק את נתניהו לא ללכת לבחירות, נגיד, אני סתם זורק תאריך, אבל תרשמו אותו, נובמבר, ירד, הוא שר. עכשיו ירד. כן, אבל עכשיו צריך להיכנס לחשיבה הפרקטית של מתי יהיה בחירות. כי אף אחד לא מתאים לו בחירות. בוא נשים את הדברים על השולחן. מרץ הקורונה, אתה לא יודע מה יצא, צריך לקרוא, זה כמו, רואים תמיד שבחירות זה כמו צ'ונט, אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע מה יוצא. אז לכן, אני לא רואה את נתניהו וגנץ, שניהם לא רוצים כרגע בחירות, לכן הם יתגברו גם בסוגיית התקציב איכשהו, ימצאו את הפתרון. ואם אנחנו מדברים על בחירות, זה לכיוון של מרץ 2021, מה שכולם מדברים, החלון השני של התקציב הבא, אז בהחלט צריך לחשוב. הולכים על תקציב חד שנתי ודו שנתי. כי זה יעיד לנו לנו הולכים. לדעתי בליכוד יתקשו בכל כוח חד שנתי. חד שנתי זה אומר בחירות. יש להם בעיה אחת. לא בטוח. בחירות במרץ. למה יתקשים על חד שנתי? לא, מצד... נכון. לא, מקצועית, מה פתאום? מקצועית כל הארץ. רק מקצועי, ברור. אבל... ברור, חס וחלילה, אנחנו לא עושים פוליטיקה. אבל כחול לבן נשארים במצב כזה, או הולכים לבחירה? אין להם ברירה. אבל הם אומרים שהם הולכים לבחירה. הם ידרשו משהו אחר, הם נסו סיקלף בריבונות או במשהו אחר. אבל לדעתי יש פה עוד נקודה שתשים לב אליה. הרי בסך הכל יש עוד חודש. עוד 34-35 ימים, הכנסת מתפזרת אם לא זה. עכשיו יש שתי אפשרויות בסך הכל, יש שתי פתרונות אפשריים. או שמצליחים להעביר את זה עד התאריך הזה בקריאה שלישית בכנסת, שזה נראה מאוד קלוש, או שמעריכים בחקיקה, משנים את החוק יסוד ונותנים לכנסת אפשרות לדחות את זה. אבל אז נתניהו מסכן בשתי דברים. הדבר הראשון זה שיכול שבגץ יפסול את זה. בגץ יכול להגיד שהכנסת לא רשאית להעריך את כהונתה בצורה כזאת. זה אחד. ושתיים, זה שאם כבר הגיעו לחודש האחרון של השנה, חודשיים האחרונים של השנה, אז באמת לא הייתה... שכחנו מישהו. איך גנץ מגיב לזה? לאגודת ישראל שאומרת, אנחנו לא איתך יותר. בינתיים, נעשו כל מיני ניסיונות כבר לשלוח כל מיני שליחים להרגיע ולפייס. ניסן קורן כבר הודיע לגפני שרוצה לשבת איתו הערב. זה עבר בקריאה טרומית, נכון? כן, בינתיים זה עוד רחוק, החוק הזה רחוק מלעבור. איזה סוכריה אפשר לתת לחרדים? הוא ידרוש, אני אומר לך כבר עכשיו, שמפלגות החרדיות ידרשו על כזה דבר של הפרת אמון וחברות, זה לא יספיק איזה סוכריה קטנה או איזה חיוך או מצמוץ. הם ירצו משהו גדול, אם זה סגירה של חוק הגיוס, אם זה סגירה של פסקת התגברות, משהו בסדר גודל שיראה גנץ מקריב בשביל החרדים. באוזניה אני שומע יועץ פוליטי מאוד מתוחכם, והוא אומר לי את הדבר הבא. הוא אומר לי, תשמע, מישהו אמר לחרדים לקפוץ יותר גבוה ממה שהם רצו, ובואו ננצל את זה, לשמור את הברית האסטרטגית, נתניהו, כחול, אגודה, שס. אתם כועסים! אבל אתם לא כועסים מספיק. תיחסו יותר. תיחסו יותר. תיחסו יותר. כמה אותו יעץ שקוראים לו אני מדמיין את זה? קל לחשוד, ויש סיבות מספיק טובות לחשוד, שגם כחול לבן והליכוד הפיצוץ היום לא היה לגמרי לא מתואם. לא אגיד עד הסוף. גם לכחול לבן זה? גם לכחול לבן זה נהדר. ואת עלית על כולנו. אני אסביר גם את החשיבה הפוליטית. הוא מראה, הנה, אני יצאתי חזק. בדיוק. עכשיו, ביבי, הדבר היחיד שהוא לא רוצה כעת, זה שכל המנדטים שגנץ עוד ינזלו ללפיד ובנט. אז תתן לגנץ קצת לעשות כותרות. תגיד לי, חוץ מערוץ 20, יש מישהו שאומר פה את האמת? בשביל מה? ארי, מה אתה אומר על הקונספירציה? תראה, לא, אני איתה, תראה, צריך להגיד את האמת, גנץ נמצא בבעיה, וכי ככל שהוא ינסה לרצות את... הוא זה, אולי תביא אותו. כי ככל שהוא ינסה לרצות את ההמון כרגע, את ההמון שלו, שנמצא ברחוב, את הבייס שלו, שרק הולך ומקצין, הוא הולך ומסתכן. כי ככל שהדבר הזה ילך ויחריף, המחאות, גנץ, לפיד ישתלט על זה ב-100%. וגנץ יאבד את זה. אחת, כי הוא לא מתאים להוביל מחאות, שתיים, בגלל האישיות שלו שהיא לא כזו. ולכן, כאילו, זה מכניס אותו לפלונטר שאין לו דרך לצאת ממנו. גנץ דווקא, אם היה נוהג חכם, ולדעתי, גם את ההצעה היום, הוא לא הבין את המשמעות שלה כלפי החרדים. לא, הוא לא הבין, לדעתי, את המשמעות. הם חשבו שזה דרדה לשם, מבדיקה, כן?
אם היה נוהג חכם, הוא רצה לרצות את הרחוב, אם היה נוהג חכם, היה רק הולך ומוריד את האש, בעוד כשכולם מנסים לחמם, הנה, לפחות גם היה לו דימוי ייחודי של זה שמפשר ומחבר בין כולם, בטח בתקופה כזאת. איש השלום, איש השלום. חבר'ה, ארי אבי, מה זה אומר? בחירות? מה האימור שלכם? אני מאמר בחירות, אבל לא עכשיו, אלא לאזור של מרץ 2021, או אם זה יצא, אם יתפזר אז הכנסת, אז בעצם זה אומר שהבחירות יהיו בפועל בסוף מאי, נראה לי יולי, יוני, יולי. תגידי, למה בעצם החרדים מפחדים ללכת לבחירות? קודם כל אין פחד, אף אחד, החרדים די, הבייס שלהם די בטוח, אבל הפחד הוא יותר מקיף, זאת אומרת, הפחד הוא קודם כל שהימין כולו יקרוס קצת, או שנתקלה לו אותו שרשרת אינסופית שהיינו בה בשנה וחצי האחרונה, וגם יש פחד שהרבה אנשים שהיו מצביעים, יישארו בבית, כי אתה יודע, כי בסה כל הסיפור הזה של הקורונה וזה, ולא רוצים להגיע למקום הזה. אבי גרינצק, תודה רבה לך, אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, אנחנו פה במנורה ליד הכנסת. פרסומות. אתם חוזרים לריקלין משוטט בדרכים, שם זמני לתוכנית שלנו, אלן ארי גלר, ערב טוב ליוסי פוקס. אנחנו נמצאים פה ברחבת הכנסת, לא רחוק ממנורה סמוכה, שאתמול עברה איזה, איך נקרא לזה? עברה אירוע לא נעים. ערב טוב יוסי פוקס. מה זה מגונה? סתם. זה מה שלא רציתי שתגיד. בדיוק, כן. ערב טוב יוסי פוקס. התחלת להגיד לי בפרסומות שפספסנו איזה קטע בהסכם הקואליציוני לגבי ה... כן, תראו, דבר מאוד פשוט, צריך להבין דבר אחד פשוט. דברים שנחתמו בהסכם הקואליציוני, אי אפשר יהיה לפתוח אותם. נתניהו לא יאפשר למישהו אחר לכהן כראש ממשלת מעבר זולתו, גם אם המשמעות היא, הקדנציה הזאת תימשך עד סופה. מה אתה רוצה להגיד בזה? מה שאני אומר זה שאם הממשלה לא נופלת על התקציב ב-26 באוגוסט, כל אופציה אחרת של הקדמת הבחירות לא רלוונטית מבחינת נתניהו, כי המשמעות היא שגנץ יהיה ראש ממשלת המעבר. זה לא נכון מה שאתה אומר. זה נכון מדויק אפילו. טוב, אתה רוצה שאני אוכיח לך? צריך לעשות, אם לא, צריך לעשות עוד שינוי חוקתי ולהעביר את זה דרך בגץ. אני לא אומר שזה בלתי אפשרי, אבל זה לא מה שכתוב בהסכם קואליציוני. נכון, אוקיי, אז מה אתה אומר בעצם? שנתניהו לא רוצה בחירות? אני אומר שיכול להיות שעכשיו נראה שהווליום עולה עד כדי הגעה לבחירות, אבל הדבר הזה יותר מסוכן לנתניהו מאשר החלופה. רגע, למה דווקא התקציב יכול כן להוציא את נתניהו ולהשאיר אותו ראש ממשלה? משום שאם הניסוח בהסכם הקואליציוני היה, שאם החקים תומכים בחוק לפיזור הכנסת, מעל מספר מסוים וכולי, אז גנץ יהיה ראש ממשלת המעבר. אם הממשלה נופלת, כי לא הושג רוב לתקציב, לא כתוב על זה מילה בהסכם הקואליציוני. ולכן החוק קובע. והחוק קובע שנתניהו נותר ראש הממשלה. עכשיו, לכן אני אומר, יוסי, אנחנו ארי קצת עמים, הוא ברור טוב. זו הסיבה בעצם שהליכוד כל כך מתעקש על תקציב חד שנתי, וכחול לבן מתעקש על דו שנתי? יכול להיות. אז בוא ניקח את התזה הזו עוד שלב. זה אומר בעצם שנתניהו בסיטואציה כזו, נפטר מגנץ, אבל נשאר ראש ממשלה עם אוסף של חברי כנסת אחרים שבכך הוא מגיע לרוב הקואליציוני הנדרש לו? תראה, זה דבר צידי, אני אומר עוד פעם. נתניהו דבר אחד בשום מצב לא יעשה. אנחנו יודעים מה הוא לא יעשה, לא, השאלה אם הוא כן יכול לעשות. אז מה שהוא יכול לעשות עכשיו זה לנהל את המשבר הזה, המשבר הזה יחלוף, והתקציב הזה יעבור, והכנסת, גם אגב, במצב שאנחנו נמצאים בקורונה, אני חושב שכולם עובדים ומשלים את עצמם עם 2,000 ביום, עם 2,000 ביום שירוצו פה לבחירות, גם לא נתניהו. ואז יוסי פוקס, בתחנת יציאה הקרובה שיש לו, הוא יוצא אליה, בנובמבר שמעון אמר, או שגם שם הוא לא יוצא אליה, נשאר עם הכנסת הזאת, באופן כזה שהוא מגייס אליו ח"כים אחרים ל-61 שלו. תשובה לשאלה הזאת אי אפשר לדעת עוד. כמו שאתה רואה, העניין נזיל, אבל אני רק רציתי לשים את הנקודה על הדבר הזה שיש הבדל. יוסי, חבר'ה, יש עניין של אווירה ותחושה. כשאתה רואה קואליציה שמחליטה שחלקים האלה מתחילים להגיד, אני לא מחויב לקוד הקואליציוני, המסיבה... חד וחלק, אגב, מקודם אמרת שהימין... אני אוסיף משהו שמונו, אמר מקודם שהימין לא שולט וכולי. סליחה, הימין לא בשלטון, ראינו שכמה מהלכים שרצינו לעשות, ריבונות, יוסי, ראש הממשלה לא מגיע לכנסת, 13 חבר כנסת על הוועדה המשפטית לבדיקת ניגודי עניינים של המשפטנים, של השופטים, לא מגיעים להצבעה. אבל זה לא הסיבה. על ההצבעה הם לא מגיעים, 10 חברי כנסת. ברגע סלח לי שמעון, ברגע... אולי אנחנו לא שופטים כי אנחנו לא מגיעים להצבעות? אני בעניין הזה לא מסכים, אני אגיד לך מדוע. למה? תסביר לי. כי כל אחד מבין שהמחיר ששילמנו, שניסן קורן הוא שר המשפטים, והחתול שומר על השמנת, אי אפשר לגוע בכלל בדיפ סטייט ובבגץ, רגע אחד, וכאשר, רגע, ולכן בליכוד לא מגיעים להצבעה, לא, זה לא משנה, ולכן בצלאל עשה הטרלה, כאן אמרתי, ושם זה נגמר, אבל בוא נדבר על משהו יותר חשוב בערב הזה, וזה דרישה, אגב גם על המנורה, וזה דרישה מהיועמ"ש לחקור את העבירות, עבירה פלילית אגב, רגע, סליחה, אני שואלת אותך, המנורה,
אתמול ניסו להסביר שיש תמונות מהמהפכה הצרפתי, אני בכלל לא הבנתי מתי מותר לדבר ומתי אסור, מתי צינת הפרט היא מאוד חשובה ושאני מסכים איתה, ומתי פתאום מישהי מתרטלת באופן ציבורי ומתפשטת, זה שיא הדמוקרטיה. למה אתה אומר שזה עבירה פלילית? אז אני אומר עוד פעם, יש במדינת ישראל, אני לא יודע מה החוק בצרפת, במדינת ישראל יש חוק שזה פגיעה והשחתה של דגל ישראל או סמל שלטוני אחר. מי שלא יודע, המנורות הללו הם סמלה של מדינת ישראל. אסור לטפס עליהם? רגע, אני אסביר. קודם כל, לטפס על מנורה, אני לא חושב שאפשר לראות את זה בגדר פגיעה, חילול, השחתה, זה כמו שאתה יודע, מישהו קצת מקשקש על איזה דגל, אבל לא שם איקס שחור. כן, עשה איזה קשקוש שאף אחד לא שם לב. אבל אין ספק שלהתארטל על מנורה, זו פגיעה וביזיון בדומה למה שמי שעושה, למה לא הגשת אגב, לא מזמן השמאל הקיצוני עשה אותו דבר, נזכיר, עשה, מישהו עשה את צרכיו על דגל ישראל. זו פגיעה? זה אותה, כן, בוודאי. למה אף אחד לא הגיש תלונות? למה אתה לא הגיש תלונות? אני לא יודע אם לא הוגשו תלונות, אז הוגש, אז הוגשה תלונה. יוסי, לגבי הדגל הוגשה תלונה. שימון, אצל השמאל זה קוראים לזה אומנות, ואתה צריך להפנים את זה. אבל בוא נדבר על יד בן ארי. הוא צודק שזה אומנות? אני אומר שאצל האנרכיסטים, דבר אחד אני אומר לך, אומנות גבוהה. אצל האנרכיסטים משמאל, היות ואין להם שום סממן של זהות יהודית, אנחנו רואים פה, איך אומרים, שהכל מותר. נכון, אבל את זה אנחנו מכירים. בוא נדבר על משהו פרקטי, ליד בן ארי, התובעת במשפט ראש הממשלה, נדמה לי ראש היחידה, מנהלת המחלקה הכלכלית בפרקליטות המדינה, היא נתפסה כמי ש... תגיד לי, מה, עזוב אתה נתפסה? תגיד לי, מה, זה מוגזם? אתם מסתלבטים עלינו? אתה מבחינתי כמו אתם המשפטנים, היא עושה חגיגה שם בבית שלה, בראש העין. קוראים לוועדה ל... מה? זה מה מקפצה? בוא, אני אומר עוד פעם, בוא, אני רוצה להזכיר לכם. למה אני משדר? שימון, תקשיב. למי אני מדבר? אני רוצה להזכיר לכם דבר. איפה בברון שלנו? אה, זה לא הקטע. דבר לא יומן. מה? גלנט, תקשיבו לי. הוא לא היה במערכת אכיפת החוק. רצה להיות רמטכ"ל. על עבירה הרבה פחות, אגב, לא בטוח שהיא פלילית. להשתלט על שטח... אני אומר לך מדוע. כי על שצ"פ, גם אם הוא השתלט על שטח ציבורי... שטח ציבורי פתוח? פתוח, הוא לא בנה שום מבנה, הוא עשה רק גינון. בכלל לא ברור שזו עבירה פלילית. פה אין ספק שמדובר בעבירה פלילית, פיצול דירות, ולכן צריך להבין. ואני צייצתי בעניין הזה, שאלתי את עצמי, מה היא חשבה לעצמה, כשהיא הטובה... היא לא חשבה, מותר לא לעשות הכל. לא, אני אסביר לך למה, אני אומר את זה. איך היא לא חשבה שאולי מישהו יעלה על זה? היא לא רק שהיא הטובה במשפט נתניהו, כתב האישום הרי אלו אישומים תקדימיים, שאי פעם לא הוגשו, היא לא חשבה שמישהו יחטט קצת אצלה בבית? הנה, תקשורת שותקת. ומה התשובה שענית על עצמך? לא, קודם כל, לדעתי, החשיפה הזאת עשתה לה רע. בוא, היא לא צפתה את הדבר הזה. היוסי, זה עשה לה רע, אנחנו יודעים, אבל מה היא חשבה לעצמה? אז אני בא ואומר... אז אתה לא יודע מה היא חשבה לעצמה. לא, אני עונה לך, שהיא לא חשבה, איך אומרים? היא לא חשבה על זה. התשובה לזה, שימון, היא זה שאנחנו רואים את זה כחוט השני לאורך כל פרשיות, נקרא לזה השמאל או קבוצת השמאל, יש שם חוסר תחכום, השתנה מהמקפצה, ואיזושהי... כי אנחנו פריירים, ברי גלה. בדיוק, ואיזושהי תחושה... אנחנו צועקים, והם עושים מה שהם רוצים. ואיזושהי תחושה שבסוף הם ידעו לסגור את זה לעצמם, כי הם קודם כל פועלים כקבוצה. כי הם ההגמוניה. ואחרי זה, זה נכון. לא רק זה, הכל מתיישב. עוד משפט אחד, של המטריה של בג"ץ. עוד משפט אחד. כל דבר בסוף מגיע אליו, כאן. ויש לנו מספיק משפטנים, יוסי פוקס, הפרשן המשפטי המצוין של ערוץ 20. תודה רבה לך. בוא, יאיר. יאיר לוי. יאיר לוי. יאיר לוי, אתה זוכר שראיין אותו בשלישי, איזה גיבור הוא הפך מאז? הפכנו אותך. הציל את הבלש. בוא נע, יצאת... מה היה שם בדיוק? מה היה שם? כמו שאמרתי לכם, אני סיקרתי, הלכתי לסקר את ההפגנה, כפי שאני מסקר הרבה הפגנות, ואז ראיתי שהם פשוט מבצעים לינץ' באיש משטרה. זה קרה אחרי שדיברנו איתו? נכון, זה קרה במהלך הלילה. תראו, שני אנשים שהתראינו אצלנו בערב הזה, היו מעורבים. אחת דינה דיין, שהסבירה לי שאין בעיה עם האספסוף של בלפור, האנרכיסטים. והסבירה לך שהמפגינים, תבוא איתי. הם בגלל העוני ובגלל המצוקה. היא באה אליהם, חטפה ירקות בפרצוף רק בגלל שיש לה כיסוי ראש כאישה דתייה. והגיבור שלנו, שמציל שוטר... זה מחויבותי, אני ראיתי בן אדם שהוא היה במצוקה ובסכנת חיים ממשית, הם קפצו עליו אולי 40... חטפת מכות? קצת בגב, לא משמעותי, אבל הוא חטף המון המון. אני בעיקר הגנתי על הראש שלו. הוא עם רגל שבורה. שני שברים. תגידי, הזמינו אותך לחקירה, ניסו לדבר איתך, שאלו מה היה שם, מתן עדות כדי לפתוח תיקים נגד הפרעים? אז אולי אני מספר לך פה לראשונה, נפתח חקירה צחם. צוות חקירה מיוחד. על האירוע הזה. על האירוע הזה, ונקראתי לעדות, הם לוקחים את זה בכל הרצינות, אני חייב להגיד. הופה, הבאנו סיפור, יש כותרת. יש צחה עמוקה מיוחד, על הסיפור של הקעת השוטר, כמובן על ידי המפגינים השלווים והלא אלימים,
הליברלים והנאורים ליד בלפור. לא, הם היו מאוד מאוד אלימים. אני מבין שאתה אומר את זה בסגינור, אבל הם היו מאוד מאוד אלימים. מה שראיתי... בוא נה, אתה דק הבחנה. אני רואה את זה עליך. ככה גם קלטת שהם תוקפים אותו. כי רק 10 היו נותנים לו מכות, לא היית שם לב, אבל 40 הבנת. כן, 40 הייתי חייב להדור. אני דווקא רוצה לאתגר את זה. אתה הגנת עליו. אתה לא יכול לאתגר, אתה צריך לבטר אותי. אין בעיה, אני קודם כל לטובתך, אבל בזמן הזה, כאילו, אתה הותקפת, מישהו עשה לך משהו, מישהו ניסה למנוע ממך להגן על השוטר? כן, הותקפתי, אבל לא משמעותי. כמה מכות בגב, לא רציני. אני יותר שמחתי וכשיצאת משם, מישהו ניסה לעשות לך משהו? לא, כבר הגיע כוח משטרה. לא, אני בסדר. יאיר, תגיד לי, אתה רואה אתמול את התמונות שמגיעות מהמנורה, והאישה שמתפשטת. איך אתה מרגיש שיש את שמאל אנרכיסטית עושה כזה דבר? תראה, מעבר לפגיעה בסמלי השלטון, מה שדיברתם קודם, יכול להיות שזה פגיעה או לא פגיעה, יותר נראה שזה כן. אבל אני עצמי אישית, כאדם חרדי, או בכלל כגבר, אני הוטרדתי מזה. למה שבחורה בלי רשותי תתרטה לידי? זה מעשה מגונה, זה הטרדה מינית לכל דבר. אולי מעשה מגונה אפילו. לא רציתי לראות את זה, אני הייתי בעלם מזה. מה היה קורה אם גבר היה עושה מקרה? נכון? הוא כבר היה עצור עכשיו. היו פה כמה כבר ארגונים פמיניסטיים שמגישים תלונות נגד הדבר הזה. אולי תגיש תלונה על זה? אני חשבתי להגיש תלונה כבר, ניגשתי היום למגרש שעושים פשוט התור שם מטורף, הציעו לי להגיע בערב, אני אגיע בערב ואני אגיש תלונה על זה באמת. זאת הטרדה מינית לכל דבר, היינו קבוצה של אנשי תקשורת חרדים, שהוטרדנו מזה, זה המגיל. תגידי, שאתה אומר אנשי תקשורת חרדים, האש התקשורת או האישה החרדית שהתראיינה לנוסבאום, כן. להישכת לחסידות הארון, יותר גור, וישניץ, איפה אתה ממקם אותה, או סתם ברסלבית? אוקיי, יפה, אז היא חילונית לכל דבר, היא חילוניה. סתם, זה בציניות, כי כן, נוסבאום עיוור, אז אני זורם עם יאיר, היא חילוניה וחילוניה רדיקלית, היא הלכה במצעד הגאווה, והלכה פרובוקטיבית, והיא לא דתייה בכלל, היא הולכת גם חסות, היא הולכת כחילוניה, היא התחפשה את מה התחזתה. ומה הרגשת מבחינתך שכאילו, אגב, זה יכול להיות סתם גימיק, למה זה יפריע לך כחרדי שכאילו דבר בשם ציבור בחייך, נוארי. זה אתה חרדי? התראינה לתקשורת, והיא אמרה, עם מחשמו ביבי הזה, שהוא עושה פה שנאה, ככה, עם מחשמו, היא באה לשורה ששוטרי עשה, מס כבר תפס אותה כי זה הצבן אותי, היא קיללה אותם בפנים, אתם מגינים על מושחת, אתם זה, והיא קיללה אותם בצורה מאוד מאוד קשה, ואז ראיתי חור גדול באוזן, הגיל גדול שזה לא, הייתה נראית לי לא אישה חרדית, גם פתאום ראיתי קעקוע מהצד פה, אני נראה לי מוזר. נוסבאום לא רואה את הדברים האלה. נוסבאום לא שם לב. או שהוא לא רואה שצריך להיות חרדי בשביל לראות. נוסבאום הוא פעיל פוליטי כזה גדול שהוא לא רואה את זה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה לסיום. אני ראיתי שיש הרבה אנשים שמאוד מתגאים במעשה של הבחורה הזאת סמך, בהתפשטות שלה. למה לא אומרים איך קוראים לה? ממה הם פחדים? האמת שבדיוק באתי לשאול, כאילו, למה? מי זאת סמך? מי זאת סמך? הם באמת מתגאים בזה. היא כזו אמיצה, היא ז'אן דארק, היא מגנה על הדמוקרטיה הישראלית. מה הבעיה? כנראה שהם מתביישים בזה באמת. הם מבינים שזה מעשה גרוע, מעשה חמור. תגיד לי, בציבור החרדי שרואים כאלה תמונות, מה חושבים על זה? שאנחנו לעולם לא היינו מגיעים למצב הזה, גם הקיצונים שבינינו שעשו דברים מאוד חמורים, אולי עולים על מנורה, אולי עולים בחורה על מנורה, ולהתאבל. לא, אבל מה, אבל ראינו שריפות של דגלי ישראל במאה שערים, וכדומה. וטיפלנו בזה בהתאם, גינינו בהתאם, והם נעצרו באותו יום. כן, היה גינויים שלה. ודאי, והשם של אותו ולרשטיין, הנה, מותר להגיד את זה, כי השם שלו התפרסם, הוא ישב שבועות במעצר, שבועות ארוכים במעצר, השריפת דגל בלג בעומר, וכל החברה גינתה אותו. החברה החרדית. החברה החרדית גינתה אותו, בוודאי. כלומר, תן לי להבין, החברה החרדית שמישהו בז לסמלי ישראל, גם מפרסמים את שמו וגם מגנים אותו. החברה החילונית שנורא מתגאה באותה אחת שהתפשטה, אין לי מושג למה, חברים. אל תסתכלו עליי, צופים יקרים. אני לא מבין מה קורה איתם. יש לך מושג למה. אני גם אומר לעצמי, מה יקרה בשבוע הבא פה? מה השיגעון הבא, ארי? מה השיגעון הבא? התשובה לזה... מה הם הולכים לעשות בשבוע הבא? אני אומר לכם את האמת, אני הייתי מזועזע. אז זה תלוי... הרי אני כבן עוד מעט, לא יודע. אז זה תלוי ביצירתיות של בוגרי בצלל והפקולטות השונות של העברית. הצוות שלנו פה מתמוטט בצחוק, ואין לי מושג למה. התשובה לזה היא, שימון, הם רוצים שתהיה פה תחושת אנרכיה, תחושה של ייאוש, תחושה של חוסר תקווה, ואז ממילא יש את הצידוק הכי גדול להעיף את המושחת. וזה בסוף זה הנרטיב. עוד נקודה, מה עם הדגל הפמיניסטי, שהם בדרך כלל לוקחים את הדגל הזה, זה החפצת אישה, גם לזה... הם יגידו לך מתי להחפיץ, אתה לא תדבר. זה אומנות. זה הם קובעים את הכללים. טוב, תודה רבה לך, יאיר לוי. תודה שיר. חבל שאני לוגשת את התמונה במשטרה. אתה יכול להיות יותר פלולריסט, חבל. חבל. אני אגיש. מבין אבל שחרדי, האתר שלו נקרא פלורליסט. כאילו, התקדמנו, שנה 20-20. התקדמנו שאנחנו הולכים אחורה. הם הולכים אחורה. אני לא אוהב את הקטע שחרדים משחקים על המגרש של השמאלנים. לא. אני מעדיף את מסורת ישראל, לא להיות גזעי וברנג'אי וזה. שימון. נורא מתוחכם. אבל חברים, אני מבקש לשני דברים. אחד, אוזנייה, תגידו לצוות פה, כי הצופים אולי יעזרו לי.
תראה את מוסי בהלם. כן. ודבר שאני רוצים לפרנסה. אבל להגיד... אנחנו מיד נחזור לפה. אל תלכו לשום מקום. אנחנו פה ליד הכנסת. להתראות. אתם חוזרים אלינו כאן ליד הכנסת, ריקלין משוטט בדרכים, ארי גלר, איתי ערב טוב. אהלן. נמצא איתנו סגן שר התחבורה, אורי מקלב, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם, אני יכול להגיד לך עוד עכשיו עוד חודש טוב. אז חודש, בחודש אב... אומרים על חודש אב חודש טוב? כן, גם על חודש אב. גם על חודש אב. חודש, כן, מנחם אב, אנחנו מחפשים את באמת הנחמה. מחפשים, כן, כי יום שיבוא הגואל זה יתהפך. אנחנו עוד כמה ימים, אנחנו בט"ו באב, יהיה לנו משהו, יום חגיגה. זה שלך, גם בחודש הזה עוד יש ימים טובים. תשמע, כמה אירוע היום בכנסת הוא חמור מבחינת יהדות התורה והסיעות החרדיות בהתנהגות של כחול לבן, כאשר היא מצביעה נגד טיפולי המרה? אז קודם כל, האירוע היום היה חמור בגלל, לא רק לעצמו, אלא בגלל שהוא אירוע מתמשך. אסור לשכוח שגם לפני שבועיים היה נושא של ועדת חקירה פרלמנטרית על נושא של בתי, בית השופטים, בית המשפט העליון, כשהליכוד, אנחנו, הצחתה הייתה נגד, הצבעה נגד הקואליציה, אבל בסופו של ברגע האחרון אמרו, לא, אנחנו מצביעים בעד, ואז רואים את הליכוד לא נמצאים. זה לא יכול להיות, האלף בית ביחסי גומלין זה הדוגמה האישית. לא הבנתי, אתם כועסים על הליכוד ורוצים להתנקם בכחול לבן? לא, לא. הליכוד יתעלם לא בפעם שעברה, הוא גם לא בא היום, אגב. אז קודם כל הליכוד. לא שאני עצוב על זה, מצידי. תסביר לי את ההיגיון. הפנייה היא קודם כל לליכוד, הם משמשים. עכשיו, ודאי שכחול לבן התנהלו הפעם, כפי שהם לא, אי אפשר, לא היה דבר כזה שאני זוכר, אני כבר ותיק בבית הזה, שמי שמפלגת שלטון תומכת באופוזיציה, בהצעות חוק, בין אם את מסכימה את זה, לא מסכימה, זה לא נפקא מינה. צריך להוביל. אם אתה חושבת שהחוק הזה הוא נכון, המפלגה חושבת שהחוק הזה נכון, אנשים חושבים שהחוק הזה נכון, צריך להוביל אותו בהסכמה, כמו שיש בקואליציה שמובילים דברים. מה אתם הולכים לעשות? בחלק הזה, כשבאים על הצעות של האופוזיציה, המצב הובן, סגן השר מקלב, הבנו. צריך גם להבין הרבה יותר מזה. מה התגובה של אגודת ישראל למצלזה? אנחנו דורשים. יד התורה. יד התורה ודגל התורה, ואגודת ישראל בחלק הזה, אנחנו בצורה אחידה. בתקופה שלי קראו לכולם אגודת ישראל. גם בתקופה שלי זה היה, אנחנו מאז הגיעו אנשי דגל התורה ולקחו את הפוקוס. מאז נהיה יהדות התורה, אנחנו בא ביחד. ובסופו של דבר, יהדות התורה רואה כזה כמקשה אחת. אני חושב שעוד מפלגות שנפגעו היום. כמו ש"ס? כמו ש"ס. אתם מתואמים? אנחנו בסך הכל 4 מפלגות בתוך הקואליציה הזו. רגע, רגע, ומה אתם הולכים לעשות? אני גם לא... אין לי ספק שגם בתוך הליכוד רואים את ההתנהלות, התנהלות לא ראויה. אי אפשר ללכת ביחד, ללכת בנפרד. סגן השר מקלב, אתה אמרת כבר 20 פעם, את זה אנחנו הבנו. אופוזיציה בתוך הקואליציה. מה אתם הולכים לעשות? אז תשמע, אני אמרתי מקודם, אני גם אומר עכשיו, היום גם בהליכים שהולכים לרבנות, לפני שהולכים לרבנות, החוק מחייב לעשות גישור. אז יש ככה 3 פגישות, אני חושב, שהחוק מחייב. 4. אנחנו 4. אז אני נסיים בו, שאני לא מחל אחד. אז אנחנו בפגישה רביעית, בעניין הזה. זה הפגישה הרביעית? אנחנו בפגישה הרביעית של גישור, ואנחנו מנסים... אוקיי, לא יצליח, מה יקרה? מה לא יצליח? היית מי שהולך לגישור רוצה שלא יצליח? אני רוצה להתפלל, שזה כן יצליח, אני מאוד מקווה. הגישור הולך להיות מול הליכוד או מול כחול לבן? או מול שניהם במקביל, כל אחד בנפרד? שניהם במקביל, אבל אני חושב שבליכוד זה המפלגה שהיא בשלטון, היא יש לה את הרוב אחרי כנסת, היא המובילה, היא מגלה כבדות בהתנהלות שלה, חוסר אחידות בעצם הניהול היום של הקואליציה, הדברים אצלהם לא נאמרים בצורה ברורה, בתוך הליכוד. אנחנו סגן השר מקלב. אני מצפה, ויש הרבה יכולות הליכוד, ויש לה הרבה אחריות, ואני חושב שבזמן הזה, עוד לפני שם דוגמה על בחירות, צריך לקחת את האחריות, לקחת בידיים. אבל מה לעשות, שהריח של הבחירות מרחף באוויר כל הזמן, ואתה פרלמנטר מנוסה וותיק, ואני שואל אותך פה, תנסה לתת לנו הערכה, מתי הבחירות, בנובמבר או באפריל? פרלמנטר ותיק לא אומר את הדברים אף פעם הסופיים. הוא מנסה שיהיה לו ניסיתי, עוד... ניסיתי להטביע אותך במחת החנופה ולבלבל אותך. אמרתי, אולי, אולי אני אטביע אותך, ואז אתה תיתן לי פה את ה... למתי אתם נערכים. זה כמו הבן של אורדין שסגר את כל התיקים בתקופת השבועיים שהחובה של אבא שלו לקח אחרי 40 שנה. אנחנו צריכים להשאיר עדיין את המיקרופון בידינו, ואנחנו לא נעשה את זה כל כך מהר. אבל אין ספק שדבר שמגעגע ולא מתנהל בכבידות, וכמו אווירת סוף קורס, ככה בהתפרקות כזאת, זה לא בהתחלה, אבל אני עדיין חושב שיש כאן קשיים של התחלה, שבין שתי מפלגות שלא מדברות ביחד, עוד לא הצליחו למצוא את המסלול המשותף. מי זה שתי המפלגות? הליכוד וכחול לבן. אוקיי. ואני אבל כן חושב שהליכוד יש אותה יכולת, ויש אותה ניסיון הרב, ואני חושב שגם בתוך הליכוד, יש מי שיודע, יש גם זרמים אחורים בתוך הליכוד, שהם מזעזעים את הספינה הגדולה הזאת, והם גורמים לספינה הזאת לא להיות יציבה. סגן שר התחבורה. אני חושב שהקריאה הזאת, שאני חושב שאף אחד לא רוצה בחירות, אסור ללכת לבחירות, הקריאה הזאת, שהיא באמת הייתה
מעומק הלב ובאופן רציני, יתחיל ליפול על אוזניים שהם לא הרלות, שמישהו יפנים את הדבר הזה ותהיה, השינוי יהיה מיידי. יש שני דברים שבסוף יוצא מהדברים שאתה אומר. אחד זה שהכעס, אחד זה שהציפייה מהליכוד הוא זה שיוביל ולא מכחול לבן, זאת אומרת, אתם מבינים שהם המשמעותיים וזה לא איזה משהו שוויוני. שתיים, יש כעס על נתניהו, מסתבר גם על החוק היום, לא פחות מעל גנץ, למרות שעל זה שהוא לא הגיע. קח אותנו רגע ותסביר לנו מה ציפיתם מנתניהו היום שיתייצב ויצביע נגד החוק הזה? הוא ועוד חבריו, זה לא רק נתניהו, נתניהו... זה נכון שנתניהו מנסה להשתמש בכם, גם בהצבעה של חוק סמוטריץ', הוא קיווה שאתם תפילו בעצם את החוק? אני רק רוצה להגיד לך, לפני הצבעה, חוק של סמוטריץ', לא חוק ההצעה שלו לוועדת חקירה פרלמנטרית, ניגש לי לכמעט הבכיר שהיה בליכוד באותו זמן, ברמה של שר ואפילו הרבה יותר מזה, אמרתי לו, תגידי, אתם הולכים להצביע או לא? הוא אומר לי, ודאי, כולם מצביע. מהניסיון שלי, אני מרגיש תכונה לפני הצבעה שרצינית שכולם רוצים, לפני הצבעה שלא כולם רוצים. יש משהו, כבר צלצל לראות, לא סתם. אחרי התברר לי שחבר הכנסת גפני גם עשה אותו דבר. הוא אומר לי, אני גם הלכתי לשאול אותו. גם אני הרחתי משהו שככה לא מגייס עושים לפני שרוצים להפיל. הליכוד רוצה להשתמש בכם. בחלק הזה אין ספק בעניין הזה, אבל זה אדם לא יודע... אין ספק בעניין הזה שהליכוד רוצה להשתמש בכם. אין ספק בעניין הזה שניסו אותנו להכניס איזה טריס בין כחול לבן אלינו, כדי שבסופו של דבר יהיה החיבור הזה שהיה עד היום, שהוא משהו ייפגע. אבל אנחנו גם חושבים גם היום, שכחול לבן עשו את חלק שלהם בצורה מאוד מאוד לא אחראית, אבל הייתי יכול להגיד בצורה חסרת ניסיון. לא... מפלגת שלטון, שיש לה 17 שרים, לא מנסה להתחבר גם חוק שרוצה לחוק של אופוזיציה, זה דבר שסופר את עצמו. לחוסר בגרות פוליטית בעניין הזה. הנקודה מובנת. אבל הליכוד, הליכוד מה ששאלת, אני חושב שבליכוד עצמה, הם צריכים להתאחד בינם ומצפם, הם יודעים, מי שיודע. הליכוד מפוצל? אין ספק בעניין הזה. הליכוד מפוצל. הליכוד מפוצל, וראו זה גם בהצבעות. זה לא, גם נתניהו אולי יכל, אולי לחשוד, אבל הוא גם לא ידע מי לא יצביע בסופו של דבר. יש פה כבר שתי כותרות, אתה נותן א', שהליכוד מפוצל, ב', שהליכוד ניסה לתקוע טריז ביניכם לבין הסיעות האחרות. אני רוצה לשאול אותך שאלה... ואתה שתקים השבוע, מה אמר לך האחדות בתוך הליכוד? לא, אתה צור... זה ניכר לכל. זה טוב, זה אנדרסטייטמנט. אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום דווקא במישור האישי, לא הפוליטי. כשאתה רואה את התמונות האלה של אישה שעולה על סמל של ישראל, ועושה מה שהיא עושה שם, איך אתה מרגיש כבן אדם, כאתה? כאורי מקלב. מה השאלה? כאב לב אמיתי, זה לא שאלה פוליטית, זה הידרדרות מאוד רצינית. אנחנו בימים האלה, שאני חושב שהלב צריך להיות פתוח הרבה יותר, והמוח יותר פתוח לראות את הדברים, אנחנו רואים מה חורבן, מה עשה פירוד, מה עשה דברים קיצוניים שעשו, מה דברים קיצוניים עשו לעם היהודי באופן כללי. אנחנו בקושי שרדנו את הדברים האלה. איך, על מה ולמה, ואיך מעיזים לעשות את זה, רק אם אתה יודע שיש כל כך הרבה אנשים שזה פוגע בהם, אבל איך גם לא נפגעים אישית, איך, אני קשה לי להבין, איך מדמה הוא מדבר על זה, על חופש, מישהו מדבר על זה, תרבות, והאם כשראית את הדבר הזה? אנחנו לא מדינה נכשלת, גם מדינה נאורה, אני חושב שבסוג באופן מסוים, שכל מדינה שיש בה את התרבות שלה, דבר כזה, היה זועק לשמיים, כאב גדול, זה הזעקה, תמיד הזעקה היא מקטינה את ה... ואחרי הדבר הזה, גם קפצה לך השאלה שאם זה היה חרדים, היחס היה שונה? זה ברור הדברים האלה. פשיטה. אני חושב זה פשיטה. אני הבאתי דוגמה, שאל אותי מישהו מתוך המשטרה ושר בכיר בתוך, כשראש הממשלה היה בדיון הזה, ושאל אותי שאלה, איך אתה באמת חושב שאתה יודע שהמשטרה או מהגופים האלה שהולכים לתוכן, מפלים את הציבור החרדי, אשמח מה אתה אומר את זה. זה קודם כל נשאר עם סרטונים, אתה רואה, חמישה אנשים הולכים, על מי הולכים. אבל הדבר המרכזי, אמרתי, ואני חושב שאני צודק בזה. אם יכול לבוא שוטר, בלי מסכה, ונותן כנס למישהו על זה שהולך בלי מסכה, זה רק יכול להיות שהוא רואה את השני, שהוא משהו... כנחות ממנו. כנחות ממנו. אתה צודק. אדם מתוקן, אדם מן היישוב, הוא לא צריך להיות מזה, לא צריך, לא משנה מה... סגן השר מקלב. שהוא לא משמש, אין לו... אתה הולך לסבך אותי עם העורכת שלי. אורי מקלב, סגן שר התחבורה. זה אני לא אעשה. פעם ראשונה שאנחנו מתראים, שמחתי להכיר אותך. תודה רבה. זה נראה שיש לנו כבר היכרות ארוכה. התחברות מהירה. שני יהודים, כולנו... הלוואי שהקואליציה תתנהל ככה. כולנו עמדנו יחד בהר סיני. תודה רבה לך. תודה. ארי, תפרש לי בבקשה את מה שבעצם סגן השר אומר לנו, תרגם לי לעברית עכשווית. הוא בעצם נותן שוב סיכוי, הוא אומר ניסיון רביעי לגישור, כלומר, בניגוד לאיומים שהולכים פה לקרוא את המעיל, לקרוא את החוזה, עדיין הם נותנים צ'אנס. תראה, מה שבעצם סגן השר אומר פה אחד, זה כאילו קודם כל הוא מצפה מהליכוד, המפלגה המובילה, הוא מצפה ממנה שתתפוס בעלות מנתניהו, וגם מופנה לשם הכעס, על זה בעצם זה, על זה שנתניהו עצמו לא הגיע היום לדיון, לא הגיע להצבעה, החרדים ציפו ממנו שיצביע נגד חוק ההמרה, אבל נתניהו, כמו שאנחנו יודעים, הוא משחק עם דעת הקהל הישראלי. אבל הם איכשהו מאיימים רק על כחול לבן.
לא, הם קודם כל, הציפייה שלהם רגע מנתניהו. שתיים, אנחנו רואים את הרצון של יהדות התורה בנורמליות, הם לא רוצים בחירות, הם מבינים שזה רע להם, הם רוצים את השגרה, וצריך להגיד שיש להם גם כמה דברים על הדרך שהם רוצים, יש גם את תקציב הישיבות, ועוד כמה עניינים שנמצאים שם על הפרק, ובכלל, זמקלב ואחרים באו לעשות. הרי, אתה נותן לי להציג את האורח שלנו? אתה נותן לי לשאול את השאלות, אז אני קצת מחזיר לך. השאלות שלנו פחות טובות, מה אני עושה? סגור, אז הסיכום שלי היה יותר טוב. כן, שבא מחננו, ערב טוב. ערב טוב. היום דיון באירועים של העצורים מהקטטה בשומרון. כן. בואו תספר לנו מה קורה. כן, אירוע שהתחיל בעצם לפני שבועיים, יש שטח קרקע בבעלות יהודית סמוך ליישוב מעלה שומרון. מה שמתוכנן לבנות שם איזשהו עיר או יישוב גדול, דורות תהילית. יש שם כמה חבר'ה צעירים, בוגרי צבא, חבר'ה באמת, מלך הארץ, בוגרי יחידות קרביות, ששומרים על המקום ומאבדים את האדמות שם לקראת ההכשרה של המקום שם. ערבי האזור ברשתות החברתיות בחודשים האחרונים משלבים את ההמון וקוראים בעצם לפגוע באותה יחזות יהודית שמה. והאירוע הזה בעצם הגיע לסי לפני שבועיים, בחמישי לחודש, בשעות הצהריים מגיע המון פורעים ערבים לכיוון הגבעה, נכנסים לתוך השטח שעוד בבעלות היהודית. היהודים למרבה, בהתאם לציפיות מהם, מנסים למנוע את האירוע הזה בהתחלה בדרכי שלום, משאירים אפילו אחד מהם משאיר את הנשק הארוך שלו מאחורה בשביל שלא ייראה שהוא בא כביכול עם פניו למלחמה אלא פניו לשלום. לצערנו המון הפורעים הערבים לא היו פניהם לשלום והם מיהרו לתקוף את אותם. לא חדש ולא מפתיע. מה שמפתיע אולי באמת זה ההתנהלות של משטרת ישראל שבמקום להגן על אותם ניצולי לינץ' שנלצו משם אגב ארבעה פצועים, ישר מבית החולים אחרי כמה שעות נלקחו לתחנת המשטרה להיחקר וכעבור שבועיים שלשום הם בעצם נעצרים ומובלים כאחרונה מחבלים בחדרי החקירות הזוקים. אירוע חמור ביותר שמשטרת ישראל מתייחסת לניצולים מלינץ' שבסך הכל... פניתם למישהו, הגשתם תלונה, עשיתם איזו קובלנה? יש הרבה, בצרסר, חבר הכנסת סמוטריץ' היום פנה לשר אוחנה וניסה להפעיל את לחץ מכיוון שלו, ויש עוד רבים נוספים שפועלים מאחורי הקלעים. האירוע הזה אירוע חמור מאוד, מעבר לפגיעה הפרטית באותם עצורים ובאותם... מה השלב הבא? כרגע הם בתהליך מעצר, אנחנו מאוד מקווים שימר שי ירד מהסיפור הזה ויתנהל בצורה אחראית, ולא ייקח חבר'ה באמת חלוצים שמיישבים את הארץ, וישדר כזה מסר לא רק למקרה הפרטי הזה, לכל החקלאים שיודעים שמהיום אם הם יגנו על עצמם, ובאמת פעולה הכי בסיסית של הגנה עצמית ומניעת רצח תעלה להם במעצר. אורי קרישנבאום, חננו, תודה רבה לך. ערב טוב. ועכשיו יש איתנו, אנחנו נעשה משהו אחר, בסדר? כן. בוא נראה אותך איך אתה יודע לשאול שאלות. אוקיי. שאלת אותך בסדר לשאול שאלות. או שאתה טוב בסיכומים, אני אשאל את השאלות. לא, תשאל את השאלות, למרות שכאילו אתה נראה לי בזוגיות ובכאלה מבין טוב, אז רוץ על זה. יפה, מיכל זיגזון. יועצת בגישת שפר, מראשי מרכז שפר. ערב טוב. ערב טוב. מאיפה את בארץ? נווה דניאל, גושי ציון. מה, את מתנחלת? תן כותרות, אתה יהיה כבר. נווה דניאל כמעט 1,000 מטר, לא? כן, נכון, נכון, יש לנו את מצפה האלף. טוב, מה זה מרכז שפר? מה זה הדבר הזה? אחלה, מרכז שפר זה בעצם מרכז... שנייה, סליחה. כן. שוב לא שאלת שאלה. כי אני נתתי לך. אוקיי, אתה שאלה הבאה. כן, סליחה, בבקשה. מרכז שפר זה בעצם מרכז שבא, נותן בעיות לאנשים שנתקעים בכל מיני מצבים, מול הילדים, בזוגיות, תקיעות עם בן אדם עצמו, שיש לו איזה כל מיני קשיים, ומרכז שפר יש לו גישה שעוזרת לאנשים ככה לפתור את הבעיה שלהם. במה שונה הגישה שלו מיתר הגישות? מה מייחד אותה? אחלה, הגישה שלנו בעצם אומרת שהבן אדם יש לו את היכולת, כן, אחלה. אגב, לי לא אמרת אחלה. אני מתחיל להאזן. שימי לב אחרי זה, מתחיל להבין, יכול להיות שזלזלתי בשאלות. חכה, חכה. כן, סליחה, כן, תמשיכי. יפה, אחלה. קיבלת. אתה רואה, אמרתי את זה לך. איך הוא לוקח בכוח? תפסיק את המילה הזאת. גישת שפר אומרת לבן אדם שיש לו את היכולת לפתור לעצמו את הבעיות. זאת אומרת, היא לא באה פה לשפוט, היא לא באה פה להגיד, להסביר כל מיני התנהגויות והכל. היא נותנת כלים פרקטיים לבן אדם איך לצאת. יפה, ועכשיו אנחנו נמצאים בתקופת הקורונה, מה עשתה ושפר היא הפתרון? אז מה קודם כל הקורונה עשתה לנו בסוגיות האלה שאתם מטפלים בהן? מעולה. בן אדם בעצם נמצא את הקוע כשהמציאות, זה הקטע שאני נותנת לו ציונים, נכון? רק לא, נכון. אוקיי, גם אתה מעולה. בינתיים השאלות הטובות מפה. ממש, לגמרי. השאלות באמת טובות, כי בקורונה בעצם מה שקרה, זה אנשים נפגשו עם מציאות שהם בטוחים שהם לא יכולים להתמודד איתה. אם זה בבית מול הילדים, אם זה בזוגיות, אם זה בפן האישי, שבן אדם פתאום נמצא, מוצא את עצמו במציאות, שהוא נמצא, הוא לא יודע איך להתמודד.
ומרכז שפע יכול לעזור בדברים האלה. עכשיו, זה מגיע חזק בקורונה, כי אתה מתמודד עם מציאות קשה פתאום במסה. זאת אומרת, אתה נמצא פתאום בבית עם הילדים, אתה פתאום הזוגיות היא ככה עולה בכותרות, ואתה צריך להתמודד עם זה. והרבה אנשים, מה שהם עושים, זה מנסים לשנות את המציאות. קשה להם נורא עם המציאות, אז הם נלחמים בה. ואת אומרת, לא, אל תשנו את המציאות, תתמודדו איתה. לא, אני אומרת, אם אתה יכול לשנות את המציאות, סבבה. כמובן. בדיוק, אבל אתה לא יכול. אבל אנשים אומרים את זה, אתה אומר כמובן. אז מה, תני לנו, אתה יודע, בסוף זה 30 שניות, ואצל ריקלין זה 15, הקשר... נשאר לך 10, נכון. מה, תני לנו את הטיפ המרכזי שכאילו ממנו נוכל לפתח הלאה. אוקיי, אם אתה לוקח את החיים שלך, ואתה מחליט שאתה רוצה לפתור לעצמך את הבעיה, ואתה, גם אם אתה מתקשה, אתה בא או לבקש את העזרה, לבוא למרכז שפר, באמת לגלות את העניין הזה שאיפה יש לך את הכוחות, איך אתה יכול לעשות את זה, מה הדו-שיח, מה הלא מודע שלך, זה לבוא ופשוט לעזור לך להוציא את זה, לא להילחם במציאות. זאת אומרת, לא להגיד, אוי, כל כך קשה לי, אז אני אשנה את אשתי ואני אשנה את הילדים. ארי שאל אותי לפני תחילת התוכנית עם מרכז שפר, זה ראשי תיבות, שמעון פגז ריקלין. בול! זה לגמרי! זה! אכן, אכן, יש לכם כרטיס כניסה לכנס הבא שלנו, חינם, כדאי לבוא, כדאי להשתתף, כנס מעולה. היה לנו כנס מעולה. מוסיפו לא יכולה, היא נופלת. טוב, מיכל זיגדון. תודה רבה לך, יישר כוח גדול. אנחנו רוצים טיפה לדבר על 9 ימים, תניחי את המיקרופון. על הכיפק, תודה רבה. שאלה לך בהצלחה, זה היה מרתק. תודה. במיוחד שם המרכז, בעיניי יש לו הרבה סגולות. ערב טוב לרב נחמיה שטיינברגר. רב קהילת אוהל יצחק ברחביה, כוכב גדול, ומישהו שמביא וייב חדש בכלל לטייטל שנקרא רבנות. וייב חדש, כן. וואי, אני מת על זה, אנחנו כל כך גיזים. אנחנו כל כך מגניבים, תורת ישראל, דיסקו של תורה, אנחנו מגניבים. חס וחלילה, אבל תשמע, כיף לקבל אותך פה רגוע אחרי שגישת שפר ככה נראה לי יכולה להנחית אותך לקראת סוף התוכנית. תשמע, אני אגיד לך, אנחנו מדברים על 9 ימים, היום מתחיל להבל מראש חודש אב ו9 באב, שבו חרבו שני בתי מקדשנו, הראשון והשני, אגב, היה גם שלישי, אבל לא נדבר על זה. תסביר לי שאלה פשוטה ומזה תלך למה שאתה רוצה להגיד. איך יכול להיות שתשעת הימים יותר חמורים באבל או בהתייחסות מי"ז בתמוז, או שאני טועה? קודם כל, הם בהחלט הרבה יותר חמורים. כל הקונספט בכלל של אבלות, זה נקרא אבלות ישנה. תשים לב שכשמישהו חס וחלילה, ההורים שלו נפטרים או משהו, השיא זה ברגע שמתו מוטה לפניו, אחר כך 7, אחר כך 30 שנה, זה מתרחק. פה ההפך, השיא נמצא בסוף. למה? כי אנחנו רוצים לחוות את החזרה לתוך אותה חוויה. מתחילים בי"ז תמוז, האשכנזים לפחות, מתחילים, אתה יודע, רגוע. אנחנו רגוע, כן. אנחנו לא שומעים מוזיקה, אין חתונות, לא מתגלחים. אפשר לראות, אחר כך מגיעים, כן, כמובן, אחר כך 9 ימים, וכבר, אתה יודע, אין בשר, כביסות, ומקלחות, וכולי וכולי, 9 באב עשי, אנחנו חוזרים בדיוק לאותו דבר, אנחנו עושים את התהליך הפוך ברבר. חבר שלי עמית סגל, סבא שלו היה נוהג ללכת, אני מקווה שזה בסדר, נדמה לי שזה פורסם, באמצע היום, 9 באב, הוא היה צם, ליל 9 באב, אמצע 9 באב, באמצע היום הוא עולה לכרמל, שובר את הצום ואומר, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שהבאת אותנו לפה, כי יש ויכוח בגמרא, נדמה לי, עם רב פאפה, ואני לא זוכר עם מי, על העניין הזה, כמה העצומות האלה רלוונטיים, תראה, יש בהשוואה לגאול, לתחילת גאולה של הקרובים. יש את האמירה בגמרא של שלום בעולם, הרי יש את הנבואה המפורסמת, שצום העשירי וצום השביעי, אני לא מזלזל בזה. לעתיד לבוא. כמובן, לא, זה לא לעתיד לבוא, מדובר כאן לנביאים שיושבים בתחילת שיבת ציון, בתחילת בית שני, והם בטוחים שזהו, אנחנו הולכים לקראת השיא, העסק מאחורינו, אבל מה אנחנו יכולים לעשות? זה הסיפור של עם ישראל, הגלגל הזה, זה חוזר על עצמו, בית שני נחרב, והדברים חוזרים בתקופת בית שני, באמת לא צמו את הצומות האלה. האם היום אנחנו יכולים להגיע לדבר הזה? אתה נוגע כאן בנקודה רגישה, אני מזכיר לך, אני חרדי. התפיסה שלי של הלאומיות היא לא דומה לשלך. אתה רוצה שבנה בית מקדש? אני מתפלל על זה 3 פעמים ביום. אבל אתה מצפה שהוא ירד מהשמיים. לא, לא, לא. אני רוצה להגיד לך דבר שצריך לסייג אותו. יש את התפיסות המיסטיות המאוד מאוד ברורות, שאומרות שמקדש ירד מהשמיים. אבל אנחנו כן מבינים את זה, וזה כאן, אנחנו מדברים על הציונות, כל המושג של התנועה הציונית מדברת על ההתערות הדלתתה, לעשות את הפעולות, ללכת ולבנות את זה. אני כחרדי גם מסכים עם הגישה הזאת. רק שיש לי שאלה אחרת, מה עם גבולות הגזרה של הפעולות שאני אעשה, כדי שזה יקרה. אני לא צריך לספר לכם שהציונות, יש איזשהו פרק בציונות שנמחק גם ממערכת החינוך. אנחנו מדברים על תלמידי הגר"א שעלו לכאן, אנחנו מדברים על תלמידי הבעל שם טוב שעלו לכאן, תנועת חיבת ציון נולדת בתוך החברה החרדית, בואו, אנחנו מדברים על הנציב מוולוז'ין. צריך להגיד שהציונות עצמה לא רצתה להחזיר את מלכות ישראל, היא רצתה לתקן את היהודים, ובעניין הזה החרדים צודקים 100%. לא, גם קדושת, התפיסה ביחס לקדושת האדמה היא אחרת, צריך לדעת את הדבר הזה. זה נכון, למרות שארץ ישראל קדושה, אבל
התפיסה הזאת היא שכל שעל, כל שעל מרחיק את המשיח, זה לא שמה. הרב נחמיה, הרב נחמיה. הוא מייצג את התפיסה הציונות דתית-לאומית, הסימבול, וכאילו נתת הקונטרה של הסימבול החרדי, אבל רגע, במילה, מה במקום האקטואלי הפרקטי שלנו, של אנשים ש, אתה יודע, קצת קשה להם עם כל ה... במילה אחת, אני אגיד לך את זה, וזה לדעתי המסר הכי טוב, וגם אני חושב שזה יכול לחבר לכם את כל התוכנית פה. אנחנו רוצים לדבר על אחדות, אחדות, אחדות. אחדות זה לא מילה ריקה, וזה לא לשטח את כולם, שכולם יהיו אותו דבר. אחדות מתוך גיוון. יש כאן המון המון שבטים, שונים אחד מהשני, ייחודיים. אנחנו יכולים להיות ביחד, כאשר אנחנו נכיר כל אחד בזכויות של השני ובגוונים השונים של השני. הרב נחמיה, ארי גלר, שהיום לא ממושמע בכלל. תודה רבה לשניכם. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, מזל גדול. אנחנו נהיה פה שוב מחר באיזה מקום. אנחנו נפתיע אתכם. אחרינו ליטל שמש, המשדר המרכזי. להתראות. איפה? מבגדד?